ושלום לתמר גבעון. קודם כל, עמנואל, תסבירי למי שלא יודע מה זה פלמנקו. אז פלמנקו זה בעצם ריקוד עממי בספרד. הרוב רוקדים עם חצאית ונעליים שיש בהם מסמרים בשביל לעשות רעש. וזה ריקוד מאוד מאוד מיוחד כי הוא מביא המון רגש. מה שלפי דעת מיוחד בעיקר בפלמנקו זה הקצב וכל התנועות, שזה תנועות מאוד, מאוד ייחודיות שאין בסגנונות אחרים. ואני יותר בעיקר מתחברת לבגדים, כי אנחנו רואים אתם עם בגדים מיוחדים. זה משהו מאוד שונה ומיוחד. והפרח שהוא גם מאוד מאפיין, נכון? כן. זה לא ריקוד שנולד בתוך אולמות כאלה מפוארים, נכון? כן, זה יותר ריקוד רחוב. תראו לנו מה הבאתם כאן. אז זה הקסטנייטה. קחי כמה. ויש גם את המניפה. אז איך עושים עם הקסטנייטה למשל? בעיקרון שני צדדים, אחד שאין אחד לכל יד. בוא נראה את מגניב, יפה מאוד. ועם המניפה, מה קשור מניפה לריקוד? מניפה זה בעיקר התוספת שיש את הפרחים ואפשר להסתובב איתה, כאילו, המשך של היד. יש לי שאלה, כשהתחלתם לרקוד בעצם, אז למה בחרתם ספציפית בפלמנקו? פשוט התאהבתי, כי זה ריקוד ממש מיוחד וממש מושך גם בגלל החצאית ונעלי עקב, כי אני גם רוקדת בלט ואי-פופ ואני רוקדת המון סגנונות, אז כאילו זה ממש שונה ומיוחד ממה שאני רוקדת. אני בעיקר התחברתי לקצב ולאיך שמציגים את זה על הבמה, כי זה משהו שעוד פעם אין בסגנונות אחרים. ובסטודיו שלנו יש בעיקר הפלמנקו ממש בולט בסטודיו, לוקחים אותו להמון הופעות ויש בו המון המון כאילו פעילויות שיש גם לילדים יותר קטנים וזה פשוט יותר כיף, לפי דעתי זה ממש כיף. איך בדיוק כאילו מלמדים? איך מלמדים את הריקוד? זה בעיקר בשלבים, אני במאנה התחלנו קודם כל ללמוד את הידיים, איך עושים פרחים ואת כל העמידות שיש עם הידיים, ואז התחלנו לאט לאט גם את הרגליים. וגם אני רוצה להוסיף שפלמנקו, אז בשביל להצליח בזה צריך ממש להתאמן בזה. זה דורש המון המון זמן, כי אף אחת בשנה הראשונה לא הגיעה והצליחה. כל אחת מאיתנו איזה 5 שנים רוקדות פלמנקו, אם לא יותר. אז אתן הולכות עכשיו להשתתף בפסטיבל ימי הפלמנקו, מה אתן יכולות לספר על הפסטיבל? אז את הפסטיבל בעצם הקימה אווה אגמון, שהיא בעצם הייתה אימא של עדי אגמון, שהיא נפטרה בגיל 23 בגלל שהיא חלתה בסרטן, והיא מאוד מאוד אהבה לרקוד והיא רקדה פלמנקו, אז אימא שלה בעצם היא הקימה את הפסטיבל לזכרה, וגם היא הקימה קרן שקוראים לה קרן עדי. אגב, השנה ייכללו בפסטיבל המופע הספרדי עטור השבחים פגישה אל הקוונטו, והמופע 8, אוצ'ו, מופע בכורה עולמית של 4 רקדניות ישראליות מובילות שחיות ויוצרות בין סביליה ותל אביב עם מוזיקאים ספרדים. תמר ועמנואל מהמרכז למחול בינתחומי אימפקט בפתח תקווה, תודה רבה שהגעתם אלינו. ולפני שאתן מתחילות לרקוד, אנחנו רוצים להזכיר לכם, צופים יקרים, שאנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא בעוד תוכנית של ערב חדש לילדים. אתם יכולים לעקוב אחרינו גם בפייסבוק, לראות אותנו מכל מקום בנייד, באפליקציה החדשה שלנו החינוכית שמחכה לכם להורדה. ועכשיו אליכם תמר ועמנואל, בבקשה. Thank you.
Thank you.